כמה פעמים איך אפשר להגדיל את האייקונים הקטנים שסרטטתם, ציירתם נגיד ה-16/16, בלי שנצאו מרוחים. אז אני אראה לכם רגע, אני אעשה את זה בפוטושופ, תנסו ללכת איתי ממש צעד אחר צעד. יש לנו פה אייקון בגודל 16 ושל גולגולת, פוטושופ, מסמך, לא משנה מה הגודל שלו. מה שאני עושה, אני פשוט עושה זום אין, כן? אני לוקח את הזכוכית מגדלת, קליק אחד, קליק שני, אני עכשיו ב-300%, 400%, 500, 600, 700, 800, בואו נגזים את זה עוד קצת, 1200, אוקיי? אני רואה בעצם את האייקון בתצוגה מוגדלת ב-1200%. מה שאני עושה עכשיו, אני עושה סקרינשוט, שזה, הקיצור של זה במקס, זה נראה לי קומנד, קונטרול, שיפט 4, כן, הנה יש. שאני עושה, אני מסמן את השטח של האייקון המוגדל, עושה סקרינשוט, שמר את זה בקליבורד. בעצם אם אני חוזר עכשיו לגודל מקורי, אני דאבל קליק על הזכוכית מגדלת, כן, הנה, אנחנו ב-100%, ואני אעשה פייסט של מה שיש לנו שם, אז הנה האייקון המוגדל, כן, נשים אותם רגע אחד לצד השני, חמודים. הנה האייקון המוגדל שלי, הנה האייקון הקטן, ואם הייתי פותח מסמך חדש במידות שסיכמנו עליהן, 1024 על גובה, אמרנו משהו מוגזם כמו 6000, הייתי שם את זה פה, אני קודם, אז הנה יש לי כבר משהו לעבוד איתו, כן. הנה, יש פה כבר קיצור משהו לעבוד איתו. אני מקווה שזה עוזר לכם.